לסכם 3 שנים. מאז הגענו לחטיבה חוששים וקטנטנים. קיבלת אותנו בכיתה ח' בהמון אהבה, ותמיד דאגת לומר לנו מילה טובה. לימדת ערכים ומהי נתינה, לימדת לתרום לזולת ברגישות ובאהבה. למרות הקשיים והעבודה הקשה בתור רכזת, חינכת אותנו למופת, ואף פעם לא שכחת שאת גם מחנכת. מודים לך על 3 שנים מדהימות, על המסירות, על ההשקעה ועל הרצינות. באהבה, תדחה. שלום מוניקה, תודה על שלימדת אותנו ועשית לנו פרוטקציות באורך 2. את מאוד טובה, ממני יונתן אני מתגעגע באמת. הכל בסדר, הכל בסדר. מוניקה, אני בראש 2, היה ממש כיף ללמוד איתך בשנתיים האלו, תמיד היית שם כשרצינו אותך, מקווה שתהיינו בשנה הבאה, כשאנחנו לא נהיה איתך יותר. מוניקה, רצינו להודות לך על השנתיים נפלאות שאת איתנו, על כל הדברים שעשית בשבילנו. את מורה נפלאה, אנחנו כולנו נורא אוהבים אותך, ויותר זה בשבילה. מוניקה היקרה שלנו, את מורה הכי טובה בכל שכבה, מתחשבת ואוהבת. גם עושה פרוטקציות קצת, לטובתנו כמובן. כן, זה הכי טוב. לימדת אותנו הרבה, ואני יודעת שהיו פעמים שלא הסתדרנו תמיד, אבל אנחנו עדיין מעריכות אותך ואוהבות אותך, ונתגעגע כל כך. היינו מאוד בטיולים, וצחקת אותנו לפעמים, והיה כיף לתקן אותך בשגיאות, כן? היה כיף להתנחל אצלך בחדר ולעמוד על איזושהי מצגת, ועוד כל מיני דברים, להשתמש בטלפון. מסיבות סיום. שלא יצאו לפועל. לא נורא. למה ארוחת בוקר? בעזרת השם, יאללה. ושיהיה לך חופש מענה, תמיד תישארי בליבנו, אנחנו מקווים שאנחנו נשאר בליבך. גיטית. אז אמא! אז שיהיה לך בהצלחה, ואני מקווה שלא תשכחי אותנו, כמו שאנחנו לא נשכח אותך. ונשיקות! מוניקה, רצינו להגיד לך תודה על כל ההשקעה בתור מחנכת, בתור רכזת. נהנינו ללמוד איתך 2, כל העזרה והתמיכה, תודה. תודה על שנה שליווית אותי והכנסת אותי לעניינים, והשקעת מעצמך היית בסדר. זהו? הכל בסדר. מוניקה, היית מורה טובה, תודה שהשקעת בנו ואנחנו נתגעגע. תודה על 2 של השקעה, היית מחנכת נפלאה, נתת לנו יחס מועדף והראית שאת אוהבת אותנו יותר מכולם, ובקיצור התייחסת אלינו כאל ילדייך. אוהבים אותך ונתגעגע. תודה מוניקה על 2 נפלאות שסבבת אותנו, גם בקשה וגם בטוב, שלא נתת לנו אף פעם להיות יותר מדי משוחררים, ושהתייחסת אלינו כאילו אנחנו כמו ילדים שלך. מוניקה, תודה שתמכת לנו במשך 2 שלמות, שהיית איתנו כל הזמן. אנחנו מאוד אוהבים אותך ונתגעגע אליך המון, ובחיים נמצא מחנכת כמוך. וזהו, עוד פעם. שלום מוניקה, תודה שלימדת אותנו לאורך 2, עשינו פרוטקציות בכל הטיולים. היה מאוד כיף ללמוד איתך, היה צחוקים, היה נחמד, ונקווה שתלמדו אותנו שנה הבאה. מוניקה, שלום. אם את רואה את זה, כנראה כבר רובוטים השתלטו על העולם שלנו. שתדעי לך מוניקה. שלום. רציתי להגיד לך תודה. היית מורה ממש נפלאה. 2 של לימודים באחריות טובה. מוניקה שלום חמוד הלב! מוניקה שלום חמוד הלב! אין הרבה מה לומר, תודה על כל דבר, על 2 נפלאות שמילאת לנו את כל הרצונות. אותך אנחנו אוהבות ונקווה לראות שנהיה בגבול. שלום מוניקה, רציתי לומר תודה על כל השנים הטובות ודרך מוצלחת. טוב, אז מוניקה,
רציתי להגיד לך תודה על שנתיים מדהימות. היית מחנכת באמת טובה, דאגת לנו באמת מכל הלב, נתת בלי סוף, נלחמת בשבילנו ועשית דברים שלא כל מורה הייתה מרשה לעצמה לעשות. רצית שיהיה לנו את הציונים הכי טובים בשכבה, דאגת לנו שיהיה לנו את הדברים הכי טובים, אם זה אוטובוס הכי טוב, ואם זה מזגן, ואם זה אפילו בדברים הכי קטנים, ואת זה אנחנו מאוד מעריכים. טוב, אנחנו אוהבים אותך מאוד, אנחנו מאוד נתגעגע אליך, ואנחנו יודעים שבחיים לא נמצא מחנכת חזקה כמוך שדואגת לנו ובאמת עושה הכל למעננו, ואוהבים אותך ונתגעגע. מוניקה, אנחנו יודעים שאת בן אדם מאוד מאוד משתף את המדינה שלנו, בעיקר את העם היהודי. ושמנו לב שאת מאוד דוגלת בחינוך דור העתיד לאהבת הארץ וללימוד תורתו וההיסטוריה שלו. אז רצינו להראות לך שהמאמצים תוכלו לשר ולמד באמת את מה שצריך. בוא נראה את הסרטון. למוניקה, רצינו... מוניק, מה? לא משנה. נו, כבר. מהתחלה. וואי, בוא נעשה שעשה כזה אף לנו בפתח. מאוחר מדי. בסדר, תמשיך. אז מה נגיד דברים? נו יאללה, תאלתרו משהו. כן. נו, לא משנה. תודה רבה. מוניקה. מרוצה? תודה. וואי, זה טוב, שנייה. איך אני נראה? למוניקה. רגע. שלום מוניקה, תודה שלימדת אותנו ועשית לנו פרוטקציות. לא, תגיד משהו שקד אמר. את מורה טובה במסגרת. יאללה. שלום סבבה. מוניקה, אנחנו רוצים לא. מההתחלה. אוקיי, מוכן? יאללה. מאוחר מדי. בעיות שלך? נו. לא. לא רוצה. מה אתה לב? שבו על האסלה. כולם מצטלמים. דימה ישב, יאללה. דימה, עכשיו תוכל להצטלם. אנחנו סתם פה, יאללה, לך סתם מדע זה לא כן. זה... וידאו? אבון גלי. גיטית, מה שלומך? רצינו להכין לך את ה... רגע, שנייה, מוניקה, היי. אם את רואה את זה, כנראה כבר רובוטים השתתפו על העולם. לא, תרגע, יש לנו רואים את זה. בסדר, זה כל הקטע, נו. אז כשהייתי בן אדם, חשבתי שהיית מורה ממש טובה, היה צחוקים וזה. טיולים שנתיים, הרשת לנו. טוב, זהו. תפסיקו את זה! נו, תמשיכו. נו, להמשיך.